51 שנה לאיחוד ירושלים, ירושלים נמצאת בפריחה. בחינוך, בהייטק, בתרבות, בעסקים וכל תחומי החיים. לפי נתוני הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, מספר התושבים בירושלים עומד על קרוב ל-900 אלף נפש, גידול של למעלה מפי שלושה מאז יום איחודה לפני 51 שנה. ירושלים היא העיר הגדולה בישראל ומונה כ-10% מכלל תושבי המדינה. ירושלים היא מרכז רוחני, דתי, תרבותי ואקדמי. בשל קדושתה של העיר ואתרי העיר העתיקה, ירושלים היא אתר תיירות מרכזי בישראל. ירושלים אתרים היסטוריים, ארכיאולוגיים ותרבותיים רבים, לצידם מרכזי קניות תוססים והומי אדם, בתי קפה מיוחדים ומסעדות ססגוניות ובתי קולנוע. בשנים האחרונות חווה העיר קפיצה במספר המועסקים בתחום ההייטק, עם השלמתו של הרובע העסקי הענק בכניסה לעיר. בצד הפיתוח הכלכלי ישנה פריחה תרבותית נרחבת המשרתת הן את התושבים והן את התיירים הרבים המגיעים לירושלים. ירושלים בירת ישראל מסמלת בתוכה את כל הייחודיות של עם ישראל. שילוב בין ישן לבין חדש, בין מסורתי לבין עכשווי, בין הקדום לבין המודרני, בין ההיסטורי לדופק החיים היומיומי.